אנחנו במשנה מסכת שביעית, פרק ד', משנה ג'. אומרת המשנה, נוכרים נראים מן הנוכרים בשביעית, אבל לא מישראל. ומחזיקים ידי נוכרים בשביעית, אבל לא ידי ישראל. ושואלים בשלומן, מפני דרכי שלום. אז המשנה אומרת ככה, אדם שרוצה לזכור שדה מגוי בשנה השמינית. בשנה השמינית אין בעיה. אבל הוא אומר לגוי, מוחמד, אני רוצה באלף תשרי שדה חרושה, אני צריך לחרוש פה באלף תשרי. במילים אחרות, בגימטריה, מה אתה מתכוון להגיד לגוי? תחרוד פה בשנה, בשנת השמיטה, ואני רוצה שאתה תחרוש. עכשיו זה שדה של גוי, זה לא שדה של יהודי. אבל המשנה אומרת, חוכרים נראים מן הנוכרים בשביעית. חוכרים נראים מן הנוכרים, שהנוכרים עובדים בשביעית בשדה, ואני חוכר את השדה בשנה השמינית. אז אפילו שהיהודי כאילו אומר לגוי לחרוש בשנת השמיטה, כאילו, אף על פי כן מותר. כיוון שהגוי לא מצווה לשבות בשנת השמיטה, היהודי מצווה לשבות בשנת, הגוי לא מצווה, אז הגוי לא... אין בזה שום איסור להגיד לגוי, תעשה עבודה. רגע, אמרנו, השמיטה זה מצווה ליהודי או מצווה על האדמה? אבל גם הקרקע פה היא של הגוי. בית ישראל אבל לא? כן, אבל הקרקע היא לא שלי, היא של הגוי. אז זה מה שהמשנה אומרת, חוכרים נראים מן הנוכרים בשביעית, אבל לא מישראל. ומחזיקים ידי נוכרים בשביעית, אבל לא ידי ישראל. אם הוא רואה גוי שעובד בשנת השמיטה, אז מותר לו להגיד לו, חזק ואמץ, יישר כוח, מותר לך. המשיך ככה, אתה, העבודה שלך מצוינת, יפה מאוד. אין לזה בעיה. מה תגיד, אבל אתה מחזק את ידיו שהוא עומד בשנת השמיטה? מה אכפת לי? הוא עומד בשנת השמיטה בשדה שלו. הוא לא עומד בשליחותי, זה לא שדה שלי. אז מותר. מחזיקים ידינו אחרים בשביעית, אבל לא ידי ישראל. ושואלים בשלומן, מפני דרכי שלום. לא רק שמחזקים את ידם, גם שואלים בשלומם. זה כל השנים, לא רק בשנת השמיטה. לא רק בשנת השמיטה, מה החידוש? החידוש הוא שאפילו ביום החג שלהם, אפילו בחג שלהם, חג שלהם שזה עבודה זרה, מותר לך לשאול בשלומם מפני דרכי שלום. כמובן שיהיה בשפה רפה, בכובד ראש, תגיד לו בפה שלום מה שלומך, ובלב תגיד שילך לכל הרוחות, ושימח שמו, שיהיה לו תאונת דרכים, יגיע מרוסק לבית חולים, כן, כל הקלות. אומר בפה ומבטל בלב. שעשו אותו פסל. כמו שכתוב אצל... כמו שאצל כתוב, שאמר להם דוד המלך, אמר, ואמרתם כל החי, ואתה שלום, וביתך שלום, וכל אשר לך שלום. אז למי הוא אמר את זה? זה אמר לשליחים שלו, כשהם הלכו לנבל, לכרמלי. אז אמר להם, תגידו לו, ואמרתם כל החי, ואתה שלום, וביתך שלום, וכל אשר לך שלום. אז בזוהר הקדוש כתוב שהוא אמר להם, שכשהם אומרים שלום, אז הם מתכוונים לקדוש ברוך הוא. ואתה שלום זה הקדוש ברוך הוא, זה לא נבל. נבל הזה הוא נבל ושמו נבל. לא יכולים להגיד לו שלום. כי אין שלום לרשעים. לא, לא אומרים שלום לאדם רשע. אבל הם... זה אחרי שהוא לא רצה לב אליהם או לפני. מה? אחרי שהוא לא רצה לב אליהם או לפני. כן, כנראה ידע זה כבר מי הוא רשע. אחרי זה בכלל, אחרי המיטה. אבל גם לפני כן. כתוב ברמק, כותב רבנו משה קורדוברו. רבנו משה קורדוברו היה בן דורו של מרן, בן דורו של האריזל. האריזל ליווה את המיטה שלו וראה עמוד ככה מהשמיים עד המיטה. ככה איזה עמוד ענן שהולך, אף אחד לא ראה את זה. והוא, האריזל ראה את זה. האריזל אמר שרבנו משה קורדוברו נפטר זה רק בגלל חטא אדם הראשון. זה לא בגללו, הוא אין לו חטאים. יש אדם שיש לו חטאים, אז זה צריך לטפל בו למעלה. אבל הוא אין לו שום חטא. אז למה הוא נפטר?
כי האדם הראשון לפני כמה אלפי שנים אכל מעץ הדעת ונגזרה מיתה על האדם, אז הוא נפטר. אבל אם לא ככה, אז הוא לא היה מת. וכי, אז הוא קרא עליו את הפסוק, וכי יהיה באיש חטא משפט מוות והוא מת, ותלית אותו על העץ. למה הוא מת? למה הוא נפטר? בגלל עוון העץ הדעת. ותלית אותו על העץ, בגלל העץ הדעת הוא נפטר. אם לא, אולי הוא נפטר. אז הרמ"ק כותב שכשאדם אומר שלום, אומר שלום לחברו, אז הוא משפיע עליו, הוא נותן לו כוח. ולכן אין, אין, אין שלום, אמר השם לרשעים. אסור להגיד שלום לאדם רשע, בגוי, לא להגיד שלום. אל תגיד לו שלום, תגיד בוקר טוב. אבל להגיד שלום, זה שמו של הקדוש ברוך הוא. אדם שאומר שמו של הקדוש ברוך הוא, אז הוא, הסדרה האחרונה לוקחת את השלום הזה, והיא... ולאדם חילוני. אל תגיד לו שלום, תגיד לו בוקר טוב, תגיד לו ערב טוב. אני אשתמש. אבל גם ככה, לא פלוש שלום. כן, אבל אדם שהוא יהודי, אז כן, תגיד לו שלום, אדם שהוא... זה, אז למה? עד רבה. מחנה השלום, מה עם מחנה השלום? מה? מחנה השלום. אלה, שלום הוא מטריע עשר זה. הוא שלם עצמם, זה מעצמם. מחנה השלום. אתה לא מחנה, אני אמור לך מחנה השני. כתוב, בן ישעי מביא בשם החידה, שהסדרה האחרה, היא לוקחת את השלום, כשאדם אומר שלום, אומר אותו לרשע, סדרה אחרת לוקחת את השלום ומכניסה בתוך השלום הזה כף, ואז נהיה משלום נהיה מכשול. כשאתה נוסיף כף בתוך השלום, אז נהיה מכשול. ככה הוא אומר, אני לא יודע בדיוק מה זה, אבל ככה הוא אומר, היא מכניסה פה כף בתוך השלום, ומהשלום נהיה מכשול, ואז הבן ישחי אומר לנו זה יפה, לכן דוד המלך אמר אלוהי, יפלטני מיד רשע, מכף מעוול וחומץ. מהכף של המעוול הזה, הרשע הזה, שהוא רוצה להוסיף כף בתוך השלום שאני אומר לו, זה תושיע אותי, זה תציל אותי. מה זה, מעוול וחומץ? מעוול וחומץ. חומץ זה חומץ. גזלן. חמסן. כן. לא, אני שמעתי מה זה חמסן, כאילו שהוא נותן לך לראות רק 20% מהמציאות של ה... איך זה בדיוק, אני לא זוכר, בדיוק איך זה זה, אבל שהוא כאילו, חומש, הוא נותן לך לראות, נגיד אתה מסתכל, אתה רואה משהו, אתה 20% רק מההבנה שצריך, זה צריך לבלבל אותך שרק 20% תבין. ככה אני שמעתי פעם משהו בכלל. טוב. גמרא אומרת, מה ההבדל בין גזלן לחמסן? גזלן לא יעיב דמה, חמסן יעיב דמה. חמסן זה בן אדם שבא, תמכור לי את זה, לא רוצה, לא שאלתי אותך אם אתה רוצה או לא רוצה, קח כסף ותביא לי, זה חמסן. גזלן, הוא לא מבקש כסף, אין כסף, הוא לוקח והולך, זה גזלן. אבל לאור יום, חוטף, בא, חוטף והולך. גנב, זה בא בלי שאף אחד יודע, בשקט, בהצנע, הצנע הלכת עם אלוקיך. גנב יותר חמור מהגזלן. מה? הגנב יותר חמור מהגזלן מבחינת... בסדר, כי הוא עשה מורה בשר ודם יותר ממורה שמיים. הוא מפחד מבני אדם ולא מפחד מהקדוש ברוך הוא. כתוב בזוהר הקדוש בפרשת מקץ, שזה שני רבי חייא ורבי יוסי היו הולכים בדרך. וראו איזה אדם אחד מתעטף בטלית, באמצע הדרך, ככה ביער, ראו איזה אדם אחד עם טלית, ומתחת הטלית, אז הם רואים ככה איזה סכין של קצבים, אחרי סכין גדולה. אז רבי חייא, נראה לי שזה היה רבי חייא, אמר, לא, לא נגיד לו שלום. זה מה, תראה בן אדם הזה, או שהוא בן אדם שקרן, רמאי, או שהוא בן אדם שהוא לא יודע מה, בן אדם צדיק, אבל הוא הולך עם, מפחד משודדים, אז הוא לוקח איתו סכין. אז אמר לו החכם השני, אנחנו למדנו שצריך לדון כל אדם לכף זכות. אולי האדם הזה מכין את עצמו לדורון לתפילה ולמלחמה. כמו שיעקב אבינו מכין את עצמו לדורון תפילה ומלחמה, אז ככה גם הוא. אז אנחנו רואים שהוא מתפלל, זה תפילה. אנחנו רואים אצלו סכין, זה מלחמה. מן הסתם, אם בשני דברים האלו מכין את עצמו, אז גם בדורון מכין את עצמו. טוב, הם עברו לידו, והוא גם כן לא אמר להם שלום. הם ראו ככה, הוא לא אומר שלום, והם לא אומרים, זה כל אחד בפינה שלו. הם המשיכו, ישבו בצד באיזה מקום והתחילו ללמוד תורה. כשהוא ראה, אותו אדם ראה שהם אומרים לו, שהם יושבים ולומדים תורה, אז הוא ניגש אליהם ואמר להם, שלום עליכם, חכמי ישראל.
אז הם אמרו לו, אז אמר להם, במה חשדתם אותי? אז אמרו לו, חשבנו, ככה אותו חכם אמר, חשבנו שאתה מכין את עצמך למלחמה ולתפילה. אז אמר להם, ברוך השם שדנתם אותי לקו זכות. אז אמר להם, סיפר להם שפעם אחת הוא הלך בדרך והיה איתו איזה אדם רשע. והוא הקדים שלום לאדם הרשע הזה, ואותו האדם הרשע התגבר עליו ורק בנס הוא ניצל. אז מכאן הבן איש חי מביא והחידה מביא שכשאדם אומר שלום לאדם רשע, אז הרשע יש לו תגבורת על אותו אדם, הוא מתגבר עליו, כאילו אתה אמרת בשם של הקדוש ברוך הוא, אתה משפיע עליו עכשיו שפע, ובשפע הזה הוא משתמש לרעת אותו אדם. לכן אין שלום לרשעים, לרשע אל תגיד שמו של הקדוש ברוך הוא, תגיד לו ביי, תגיד לו את כל הקשקושים האלו שהמציאו היום. ברוך אתה השם, ביי. ביי, כן, אבל עד חבר את הראשי תיבות, אבל לא להגיד את השלום. בית א' י' ביי, בכל אופן, משום דרכי שלום, זה מה שהמשנה אומרת, ושואלים בשלומם מפני דרכי שלום. משום דרכי שלום, אין מה לעשות, צריך לשאול בשלומם, אז שואלים בשלומם של הגוי. תראה, בזמן המשנה הם לא המציאו את כל הביי וכל הדברים האלה. היה, אז היו מוצאים פתרונות אחרים. סלנג אמריקאים. טוב. בכבוד דניאל, בשנה דלת. עמידי אל בזידים, בית שמאי אומרים יגום. ובית הלל אומרים ישרש. ומודים במחליק עד שיגום, ישרש. ומודים במחליק עד שיגום, איזו הוא מדל, אחד או שניים, המחליק, שלושה, זה בצד זה. באמת דברים אומרים, מתוך שלו. אבל מתוך של חברו, אף המחליק ישרש. מדל בזיתים. מה זה מדל בזיתים? דילול. רוצה לדלל? דלל, לדלל עצים. עושים את זה? גילי. מדללים עצים, מוציאים עצים? עצים? לא, שותלים היום מסודר, אבל זה מדלול עצים. אה. פעם לא היו שותלים מסודר. אז לא, אבל שותלים בשתילים, זה כן, כן מדללים. שזה שותלים בזורים... בחמניות, זה זוכר. זה כן, זה... עצים. למה אתה יודע בגמרא, במה את קטן? וגם עצים, היום אתה מקבל את זה מלמוכן, אבל פעם אתה שותל. אתה שותל אותו עד שהוא צומח על עץ, זאת אומרת, אתה רואה... לא יודע אם הוא קרוב או לא. כן. אז אומרת, המשנה... המדל בזיתים. אדם שרוצה לדלל בזיתים. והוא צריך את העצים להשתמש להסקה, להסיק. הוא לא עושה את זה בשביל שהוא רוצה להשביח פה איזה משהו. הוא רוצה לדלל כי הוא צריך פה את הזה. מותר לו להוריד את העצים. אז הנה, בוא נראה, זה עכשיו המחלוקת של בית שמאי. אפילו בשנה רגילה. בשנה רגילה, אם הוא צריך את העץ, והעץ שווה יותר מאשר הפירות, אז יהיה מותר. הוא הוריד את זה לגמרי. כן, אם הוא צריך את מקומו, למדנו את זה כבר. הוא צריך את מקומו, הוא צריך את העץ. משהו כבר. למה הוא הוריד לגמרי? בסדר. אז המדל בזיתים, אדם שמדלל בזיתים, כי הוא צריך את העצים האלו להסקה. עכשיו, אנשים עלולים לחשוב שמה שהוא מדלל בזיתים זה בשביל להשביח את האילנות שמסביב. דילול לשמו. כן, דילול לשמו. מה הדין? מותר לו לדלל כרגיל או לא? אז אמת אומרת המשנה, פרק ד' משנה ד', המדל בזיתים. בית שמאי אומרים יגום. מה הכוונה יגום? הוא צריך לקצוץ ולהשאיר את השורשים. יפה, הוא צריך להשאיר קצת. כדי שזה לא ייראה כאילו הוא עובד אדמה. אבל בית הלל אומרים, ישרש, לדעת בית הלל, מותר להוציא ולעקור בשורש. למה? כיוון שא' כל הוא לא מתכוון בכלל לצורך האילן, לתועלת האילן, הוא לא מתכוון לתועלת הקרקע, הוא מתכוון אך ורק כי הוא צריך עצים. וכשהוא מוציא רק עץ אחד, אז עדיין אין חשש שהוא מראה את העין שאנשים עלולים לראות ולחשוד בו. הוא מוציא בשביל השדה, שהעץ יצמח יותר טוב. לא, הוא מוציא כי הוא צריך עצים. הוא צריך להסקה, הוא צריך עצים להסקה.
ודאי שאם הוא צריך בשביל לתועל את הקרקע, פשוט שעשו. למה כתוב המדיה שזה משום דילול? מה? למה כתוב המדיה שזה משום דילול? כי זה מה שהוא עושה, הוא מוציא את זה. דילול, דילול, למה דילול? כשהשני יצמח. לא, הוא רוצה לקחת איזה שהוא מדלל בשביל להשיג את המתרצים. אלה שהוא מדלל אותם. הוא רוצה לדלל, ואז על הדרך, על הדרך אולי הוא לקחתי להסקה. לא, הפוך. הוא לוקח להסקה, ועל הדרך, אז זה גורם ששאר העצים משתבחים. נכון. אז יש הבדל בין מה שאתה אומר. מה המטרה שלו? הוא צריך את העצים. מה כתוב שם? יש פה רשי ובנתינור אומרים כדי שיגדלו הנשארים ברבע. ויש משים כדי שהוא צריך להעצים והרמה ותפלת ישראל. או? זה מחלוקת בגלל. אז הרעה שיברתי לא עליך שם. תוספות יום טוב, שואל על רבנו עובדיה בבתנורה ו... יפה מאוד. התוספות יום טוב כותב שגם ברבנו עובדיה בבתנורה אפשר לפרש שמדל לא לצורך האילנות אלא סתם לצורך ה... כי הוא צריך את העקים. רק הוא אומר לך מה זה מדל, פשוט פירוש מילולי, מדל בדרך כלל זה מדלל. אבל גם אתה עץ קטן, איזה עצים פעים? מה? בעצים של זית? כן. לא, יש. יש הרבה עצים, יש הרבה גזע. יש איזה גדול כבר סיפור יוצאים. אני כבר טרקטור, יותר כאילו... לחפור! כן, זה נראה כבר יותר בעייתי. טוב, לדעת בית הלל, אז הנה חינם, מותר לעקור. בכל אופן, בדעת, בפירוש הרמב״ם, בפירוש המשניות לרמב״ם, הרמב״ם כותב מפורש, המדל בזיתים שיחרתם להיות עצים לאש. הרמב״ם כותב מפורש שמה שצריך לעשות את זה, זה בשביל שהוא צריך אותם לעצים, לא בשביל שהוא צריך את הדילול. וגם ברבנו עובדיה בברטנורא אין הכרח לפרש כמו שהוא מפרש שמה, אפשר לפרש כמו שמביא את הסוד יום טוב, שהוא לא מתכוון לצורך העצים, לצורך האדמה, מתכוון לצורך העצים להסקה. אבל איך המסתדרים? אם זה להסקה מותר לדחות עצם פרי? אז כנראה באופנים של מותר, כגון שהוא לא עושה פירות, שאין לו פירות. לא, אבל הוא חטף אותם למטה. הוא צריך את מקומו, מה? אבל אמרת שהוא חטף אותם לפני הקרקע. בסדר. נו. הוא לא ישמיד אותה. לא, לדעת בית הלל מותר לשרש. לדעת בית הלל מותר להוציא מהשורש. אז אומרת המשנה, מדל בזיתים, בית שמיים אומרים, יגום, מותר לך רק לכרות, אבל עד פני הקרקע, אסור לך לשרש, להוציא אותו מהשורש. אבל לדעת בית הלל, מותר גם לשרש, ומודים במחליק עד שיגום. אם הוא מוציא שלושה עצי זית, אחד ליד השני, זה נקרא מחליק, אז כאן אסור לשרש, גם לדעת בית הלל, צריך רק לגום, לגום זה לכרות, ואז המשנה מפרשת, איזה הוא המדל, אחד או שניים, המחליק, שלושה זה בצד זה. באמת דברים אמורים שאנחנו אומרים שיש הבדל בין אם הוא מחליק או שהוא מדל, אם הוא לוקח את עץ אחד או שניים או שלושה, זה מתוך שלו, אבל מתוך של חברו, אף המחליק ישרש. אם יש לך למשל, רפאל, יש לך עצי זית בשמיטה, ואני אומר לך, אתה מסכים לי, אני צריך קצת עצים להסקה, יש קר, יש קור, ואני רוצה לך להדליק, להסיק את התנור שלי. טוב, אתה שואל אותי כמה עצים אתה צריך, אני צריך שלושה עצים. אתה מסכים לי? כן, אתה אומר לי, ללך לשדה. מותר לי ללכת לשדה שלך, ולעקור משם שלושה עצים, ולא, גם מהשורש, ולא יחשדו בי שאני בא לעשות לך פעולה בקרקע,
בגלל שבן אדם אצל השני אין חשש. כל החשש הוא אם אני אעשה את זה בשדה שלי, אבל בשדה שלך אין חשש. היום, אם רק יש שלוש. אמרנו אתמול שכמו ש... כאילו, כל אחד יגיד לחבר שלו שאני עושה לך את החורש לך את השדה שלך ואת השדה, אז חכמים יפסיקו עם זה, כאילו. יפה, דבר, אני רוצה, אני אומר לחבר שלי, אתה צריך את העצים כאן, תקע את העצים. כאילו, אז אתה צריך את זה. יפה מאוד. אתה שואל מצוין. אבל המציאות בין סיכון של אבנים מהשדה לבין לדלל עצים, היא לא אותה, היא לא אותה, זה לא, לא, זה לא שווה. מה יש, מה, מה, מה מצוי יותר? להוציא אבנים מהשדה או לדלל עצים, עצים של זית? אבנים. אבנים. אבנים, שייך, אני אומר לך, אתה תוציא אבנים מהשדה שלי, אני אוציא אבנים מהשדה שלך. אבל בדילוג של עצים, גם אם אני צריך להוציא מהשדה שלך, לא בטוח שלי יש מה להוציא בשדה שלי, שאני אגיד לך, שמור לי ואשמור לך. אז לכן, באופן הזה אין חשש, חכמים לא גזרו. רגע, שהוא מוציא שלושה, הוא מוציא אחד עד השני? כן, מותר אפילו אחד ליד השני. או שזה בשדה. מותר אפילו אחד ליד השני, אם זה בשדה. לא, שהוא אומר פה, שאם הוא מוציא שלושה, שהוא יחליק, שהוא לא ישרש. נכון? כשזה בשדה שלו, אז צריך לכרות לא מהשורש. כן, אבל אם אני מוצא... כשזה אחד, כן, בשורה אחת. בשורה אחת, אוקיי. כן, בוודאי, יפה. הלאה, ישנה ה'. אין חשש פה אם הוא לא, אם הוא רק מוריד גם חלק מהשדה, נגיד, אם החלק מהגזע, כדי שהוא יתמח, הוא יותר מהחלש, הוא לא מוריד חלק מהגזע, הוא רוצה להוריד הכל. אני אומר, אתה אומר שלא נחליק לגמרי. כי אסור לו. כשהוא משאיר קצת, אז הוא גורם העץ לצמוח יותר טוב אחר כך. אבל הוא לא צריך את העץ. הוא לא מתכוון בכלל בשביל שיצמח לו העץ. יכולה להיות לו כוונה כזאת. כדי להצמיח. אני לא חושב שהוא עושה, שהוא חשוד לעשות עבירה. אני שואל, מה הבן אדם הזה צריך לעשות? אנחנו לא חוששים, עוד לא חוששים באף פעם. זה עושה מה שהוא רוצה. אנחנו חוששים למראית העין. אנחנו חוששים למראית העין. אנשים יראו אותו שהוא מוציא מהשורש, יחשדו לו שהוא מתקן פה את הקרקע שלו. לחרישה, לא מה הוא. הוא אומר לך, אני מתכוון לשם עצים. ואנחנו מאמינים לו שהוא מתכוון לשם עצים. אבל אנשים עלולים לחשוד בו, שהוא לא מתכוון לשם עצים. הוא אומר, הוא יכול להגיד. אז אנחנו צריכים לתקן, אנחנו צריכים לתקן שלא יהיה מראית העין. למה שהוא מוציא מהשורש זה הופך כזה את האדמה כזה? כן, בטח. משפיע. משנה ה. מהברר. חבר, משלמה. שלמה. הוא מפקיע בזית לא יחפהו באפר, אבל מכסהו באבנים ובקש. פוצץ תכונות שקמה לא יחפהו באפר, אבל מכסהו באבנים ובקש. הם פוצים בתכונת שקמה בשביעית, כדי שיהיה עבודה. אבי יודע אומר שבקה אסור, אלא או מגביע עשרה פרים, או גומם מעל הארץ. המבקיע בזית, אדם שביקע בעץ הזית, חתך ממנו חתיכה, ומשם זה כנראה משביע יותר. זאת אומרת, הוא הוריד איזה גזע מהעין, לא את כל הגזע, הוריד איזה, קרת איזה ענף, ומשם כנראה אפשר, הוא נתן לו עוד כוחות חדשים, לא יודע בדיוק איך הוא... זה בעצם גזע. זה לא שמש. זה גזע, אחר כך זה מתפרץ יותר. אז אומרת המשנה, אדם שמבקיע בזית, אסור לו לחפות את המקום שהוא מבקיע, לחפות אותו בעפר. לרשיעי בזמן, העפר הזה יהפך למוץ, לטיט כזה, וזה כמו זיבול, זה כבר ישביע לך יותר את העץ. אז אדם שמבקיע בזית, אסור לך לחפות את המקום ההוא בחולות, אלא לשים שם אבנים או קש. אבנים או קש, אז זה ימנע ממנו נזק, אבל זה לא יוסיף להשביע אותו. אז היום המקום ששמים הוא כן מוכר, האם קש וזה מותר? היום החומר ששמים מה הוא נועד? להשביח או למנוע נזק? למנוע נזק. אז טוב, אז אם זה למנוע, כל דבר שבא למנוע נזק, אז מותר. כל דבר שבא נזק מותר, גם בשנת השמיטה. אסור להגיד לחתוך. צריך לשקור. מה? הוא חותך, הוא מבקיע בזית. הוא צריך פה עצים. ודאי, כמו שדניאל אומר, הוא לא מתכוון פה לגזם את העץ. הוא לא מתכוון בשביל שהעץ יצמח יותר יפה. הוא צריך עצים להסקה, קר לו, רוצה להדליק את התנור, מה ישים בפנים? הלך לעץ הזית, חתך שם כמה גזעים.
אבל אומר מה, אז עלול לקרוא לזה משהו, אני לא יודע, עירות הלעים, אני יודע מה. וזה יכול להתחכם לתוך מהעץ ולשרוף אותם בשביל מדורה או סתם כך או שאסור? אסור, מה פתאום? מתחכם, כאילו הוא משתמש בזה, כאילו הוא לא משתמש בזה, אבל הוא יש לו... יש לזה קדושות שביעית בענפים האלה? לא. מה? רק באופן. למה אתה מתכוון? הוא רוצה לזה, הוא אומר אותו... אסור. אסור, אין מה לעשות, אסור. מבקיע בזית לא יחפהו באפר, אבל מחזרו באבנים או בקש. אותו הדבר קוצץ קורות שקמה. לא יחפהו באפר, אבל מחזרו באבנים או בקש. אותו הדבר אדם שקוצץ קורות שקמה. קורות שבשנה הראשונה, בשנה הראשונה, עדיין כל זמן שלא קרתו את הזה... קורות שקמה, המשנה אומרת בבבא מציעא בדף קט שהעץ, זה רש"י כותב שם, קורות שקמה, עץ סרק, זה עץ סרק, וקוצצים ענפיו לקורות הבניין, והם חוזרים וגדלים, והם חוזרים וגדלים, ובפחות משבע שנים הם לא לעשות קורות. הם לא לעשות קורות פחות משבע שנים. זה חוזר וגודל. ומתי זה מתעבה וככה עושים איזה קורות? שבע שנים, לבניין. זאת אומרת, אם אתה לא רוצה את זה לבניין, אתה צריך את זה סתם להסקה, אז אפשר לקצור את זה. אבל אם נטעו עץ רק כזה, ועדיין אף פעם לא קצצו את האילן, אז זה נקרא בתולת שקמה, ואז האילן הזה, הפעם הראשונה שקוצצים אותו, אז זה משביח יותר את הגזע. מה שאין כן בפעמים הבאות, אז זה לא משביח את הגזע. כל פעם... כן, כל פעם, אתה קוצץ, יצמח לך עוד. קוצץ, יצמח עוד. ככה זה וכן על זה הדרך. אם אתה רוצה שייצא לך קורות לבניין, חכה שבע שנים, מהפעם הראשונה, מהפעם האחרונה שקצצת, חכה שבע שנים, ואז יהיה ענפים כמו שצריך, תקצוץ אותם, חכה עוד פעם שבע שנים, ואז וכן על זה הדרך. זה העץ הזה, עץ השקמה. לא יודע אם זה העץ השקמה שקוראים לו היום גם כן. שקמה, זה דומה לתאנה. לא, השאלה היא... השקמה של היום זה באמת כמו תאנה. השאלה היא... גם בפרי שלו. השאלה היא איך... לא, זה לא, לא שכזה עץ רק. לא שאומר עץ רק, לא. גם עץ רק נותנים פרי. מה? גם עץ רק נותנים פרי. אבל הוא לא אוכלים אותו. גם עץ רק נותנים פרי. גם עץ רק נותנים פרי. אפשר לאכול גם את זה של ההסדר הזה. שקמה נותן פרי. עין, עין. טוב, אני לא יודע אם זה המשנה, אם זה מה שהמשנה מתכוונת, אבל... גם עץ רק נותן פרי. זה הרבה שנים. אומרת המשנה. הקוצץ קורות שקמה, אז לא יחפהו באפר, אז שוב פעם, לא יכסה את זה באפר שם, כמו שלמדנו בזית. אבל מכסהו באבנים או בקש. מה החידוש? למה לא שמענו את זה כבר מזיתים? מה השאלה? אותו הדבר. מבקיע בזית, אז הוא לא יחפה באפר.
אלא מה? מכסה באבנים, או בקש. קוצץ קורות שקמה, לא יחפר באפר, אבל מכסה הוא באבנים או בקש. מה? אותה גברת, שמי הדרך. שלא נחשוב שזה עץ רק, אז זה מותר. מה? שלא נחשוב שזה עץ רק, אז זה מותר. חשבתי על זה, שיכול להיות בגלל שקורות שקמה זה עץ רק. בקורה אומר לנו יפה עולים, שכיוון שהקורות שקמה זה עץ רק, אז אולי היה מקום לומר שבאופן הזה אז כן יהיה מותר לחפות באפר. באתנה ואומר, לא רק עצים שעושים פרי, אלא גם עצים שהם עצי סרק, פה ופה אסור, אין הבדל. אבל יש הבדל מהותי בין עץ פרי לעץ סרק. אולי זה משבח את הפירות, מה שזה עושה. אבל כאן וכאן, הוא לא, כשהוא קוצץ את הקורות אז הוא לא מתכוון בשביל הקורות, הוא לא מתכוון בשביל הגזע. להשביח את האילן. הוא מתכוון כי הוא צריך פה עכשיו את העצים האלו, ולכן זה מותר. אם לא, אז היה אסור לו. הוא לא מתכוון פה בכלל בשביל עבודת קרקע. הוא צריך עצים להסקה. קר לו בבית, הוא צריך ללכת ולחתוך עצים בשביל שיסיק לו את הבית, שהבית יהיה חם. אז פה ופה מדובר מהעצים להסקה, גם בזיתים וגם בקורות שקמה. ובשני המקרים האלו אז המשנה אומרת, שאסור לחפות את העץ באפר, אלא רק באבנים. למה אבל? זה משביח את הגזע. אבל מה, אין לו פרי. לא משנה. אבל לגבי שביעית, מה הקשר את הגזע על הגזע? אין לו פרי. לא משנה, עבודת קרקע, זה עבודת קרקע, בשנת השמיטה. אבל עבודת קרקע רק בשביל פירות, לא? אני אמרתי מה, כן. לא? לא. אבל מכסהו באבנים, אין קוצצים בתולת שקמה בשביעית מפני שהיא עבודה שהיא משובחת בזה, כי על ידי זה משביח הגזע שלה. רבי יהודה אומר, כדרכה אסור, כיוון שהיא מתעבה על ידי זה, אלא או מגביע 10 טפחים או גומם מעל הארץ, או שהוא יגביע 10 טפחים, דהיינו שהוא יקצור אותה בגובה 10 טפחים, דהיינו היא גבוהה הרבה, אתה תקצור אותה עד גובה 10 טפחים, או שהוא קוצר אותה ממש עד פני הקרקע, ואז באופן הזה היא לא משביחה. זאת אומרת, עיקר השבח בעלה בין הגובה של פני הקרקע לבין 10 טפחים. אם בתוך הגובה הזה אתה תחתוך אותה, אז שם מונח כל הכוח והעוצמה שלה, שהיא תצא עוד פעם בכוח חזק. אבל אם אתה תחתוך למעלה, אז תחתוך מדי למטה, פה ופה זה לא שווה, פה ופה זה לא ייתן כלום, זה לא יוסיף לשבח, ולכן מותר. טוב, נראה פרשת שבוע.